אז מה קורה אנשים? כאן סופר גיימס בסרטון חדש, והיום אני בסרטון חדש אני בסרטון צ'יטים, שזה הפעם, זה פשוט צ'יטים מטורפים. יש קישור בתיאור של הסרטון, ויש פה, וואו, מה זה? יש פה כל כך הרבה קלפים חדשים, שתראו, אפילו אין לי חלק ממהם, ואני עכשיו אנסה להסיר את מי שאין לי. מה יצא לי? אני אומר למה. זה גם קלף חדש שאני הולך לנסות את כולם עכשיו פה. גם יש להם אליקסר שונה. אם לא שמתם לב, איפה הנה, אליקסר קולקטור 10. הנה, אלקטרו וויזרד 6. סליחה, הייתי חייב לעצור את הסרטון. הנה עוד קלף חדש. יש פה כל כך הרבה קלפים מטורפים שלא נראה לי שאני אצליח להשיג את כולם. אז רגע, אני ראיתי פה, הנה, מכשפה 10. היא פשוט 10 אליקסר. אני לא מוצא עוד קלף חדש. אני לא יודע אם אפילו הסקתי את הקלף הזה. אוקיי, אז אני אפתח את זה. מיני פקה או טסלה? מיני פקה. בחרתי את הקנור קארט. אוקיי, זו בחירה די קשה. אני חושב או גיידר. והלג'נדרים. קשה. בנדיט, כי אני יותר משתמש בה. ואני אפתח פה את הפרי צ'סט. הן לא אינסופיות נראה לי. כן, הן לא אינסופיות. אני חושב שאי אפשר לעשות קרב אמיתי. אני אעשה אימונים. ככה זה הפתיח, זה פתיח די מוזר. וגם שעושים משחק. אז אנחנו נגד הטריינר. ומה זה? לא הכי מגניב, אבל זה סבבה. מה? איך אני יוצאת? מה? מה זה? לא. מה? טוב, אני אעשה עוד פעם. עכשיו אני אעשה את זה מהר. אני חייב לבדוק מה זה קודם. אחלה. מה? היא הרגה אותו במכה? אני אשים פה את זה מהר. אני חושב שזה מוציא גובלינים. כן, זה מוציא גובלינים. וואו, אם זה יצא למשחק, איזה טוב זה יהיה. זה מקנטר הכל. אני לא רוצה להפסיד, אז אני אצא. כן, הקישור יהיו בתיאור. אז אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק וסאב. ויאללה ביי.